ברדיו 106.fm. שלום רועי קופרמן. מה הכל 10, מה יהיה מחר מנקודת מבט שלך? הפועל מטה אשר מערכת את מכבי תל אביב למשחק מספר 2? קודם כל צריך להגיד שהמשחק הראשון היה מאוד מאוד מעניין, ושמטה אשר נתנו פייט ופייט טוב, ואם היו קצת יותר מרוכזים, והיו יכולים לנצח את המשחק. הם פשוט עשו כמות טעויות מטורפת, שפגע בהם, ופגע בהם קשה. מחר בנאמן משחק חדש, נאמן, בית, אבל מכבי אני חושב, יהיה קשה לפוס פעמיים את מכבי במשחק בינוני. אוקיי. אבל שהכל פתוח פה למעשה. אבל בסופו של דבר אתה אומר לתפוס את מכבי במשחק בינוני, גם כשמכבי בינונית, היא עדיין מחזיקה ביתרון מאוד ברור על הפועל מטה אשר. קודם כל, מכבי פייבוריטית וזה ברור, וזה היה מהרגע הראשון, ובכל הנייר יש לה יתרון, וגם במגרש, וגם בזאת החשובות, שאנחנו מדברים על המוסר, שזה ניקו נתן תצוגה מדהימה לדעתי במשחק הראשון, על שם סירות גדולות. הוא גם הצליח להחליף כל המשחק מישהו אחר, עשינו שסאקי היה טוב במערכה השנייה, ובמערכה שמורה במערכה השלישית, שונה קצת בהתחלה, כאילו באמת, הוא הצליח למצוא את היד החמה שלו כל פעם, ומתי השם מצד שני היה צ'ירוקוב, תומר היה קצת, אבל היה מאוד חסר סנדו. אם היו אומרים לך עכשיו ממתי אשר, תן לנו טיפ אחד איך לנצח את המשחק, מה היית נותן להם, איזה טיפ? חייבים להמשיך ללחוץ למכה פתיחה, ומחר יש לנו מה שעבד להם טוב, ושהמכה פתיחה שלהם נכנסה כמו שצריך, אבל אף אחד לא מבטיח שזה ייכנס כמו שצריך. יש להם עד מחר, ויש להם מחר בבוקר לעשות אימון בוקר על סרבים. אוקיי. אין מה לעשות, כאילו צריך ללחוץ למכה פתיחה על סאקי, צריך לשחק באמצע, אבל לשחק באמצע חכם. חלק מהמסירות של זיו לאמצע היו שקופות, יכניסו את אוסוקי לתוך הידיים של סוקולו ולידיים שקשה לעבור. יפה, אז יהיה מחר צמוד, ובתקווה שהמשחק הזה כמובן יגיע מחר ויספק לנו דרמה גדולה, אנחנו נשמח לראות את סדרת הגמר הזאת בליגה לגברים נמשכת. רועי קופרמן, תודה רבה. בבקשה.